אנחנו מתחילים שיעור, והשיעורים הקרובים הם מאוד חשובים. זה עוסק בישר, אחר כך עוסק במישור. לא לפספס את השיעורים האלה. אנחנו בשיעור הזה נדבר על הצגה פרמטרית של ישר במרחב. כשלמדנו הצגה של ישר במישור, הצגנו אותו בצורה הזו, נכון? אז גם במרחב יש הצגה לישר. בואו נראה איך זה הולך. זה יסומן ככה, וזה ייראה בצורה הזו. תכף נבין מה יש בסוגריים. אנחנו בעצם צריכים נקודה על הישר, ווקטור כיוון שיושב על הישר. כן? אם אנחנו נמצאים פה במרחב, לא משנה איך, איזושהי נקודה על הישר, שנמצאת על הישר, לא משנה איזה נקודה, ווקטור כיוון לאן הישר מצביע. שייתן כיוון לישר. אז זה ייתן לנו את הנקודה, וזה וקטור כיוון. בסדר? ישר. הנה, כבר נותן דוגמה. נקודה על הישר ווקטור כיוון. נניח זה, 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 נותן כיוון לפה. ואז אפשר לקבע את הישר במישור. כמו שמים נקודה, תחשבו שיש לייזר, מקבעים את הנקודה, ובעצם הוקטור נותן כיוון לאן הישר מכוון במרחב. ככה, לשם, שם, ככה. אפשר לבטא את הישר. בואו נראה את הדוגמה. מצא הצגה פרמטרית של ישר, במרחב, העובר דרך שתי הנקודות, A, 5, 2, 4, ו-B, 1, 5, 3. אז מה אמרנו? שבעצם אנחנו צריכים נקודה לישר ווקטור כיוון. נקודה לישר, יש לנו, לפי הנתונים פה, יש לנו שתי נקודות. האם זה משנה איזה נקודה אני שם? לא, לא משנה. ולכן, כמו שאתם מבינים, לאט לאט, יש כל מיני הצגות פרמטריות לישר. אין הצגה אחת. אז כי אחד יבחר בנקודה הזו, ואני אבחר בנקודה הזו. למשל, תכף תראו שגם עם הווקטור זה יכול להיות שונה. אבל זה כמובן אותה תשובה. כי כמו שאמרנו, נקודה ווקטור כיוון. בסדר? אז זה לא משנה אם הנקודה... נתתי את הנקודה הזו על הישר, או את זו, או את זו, זה לא משנה. אז הנה, יש לנו ישר, כמובן ישר אינסופי, והנקודות A ו-B נמצאות עליו. אז בחרתי את הנקודה A, עכשיו וקטור כיוון, הנה וקטור כיוון. למשל, הוקטור AB. איך מבטאים את וקטור AB? 1 פחות 5 זה מינוס 4, 5 פחות 2 זה 3, 3 פחות 4 זה מינוס 1. מישהו אחר היה בוחר נקודה B, ואז היה לנו הצגה. 1, 5, 3, והווקטור הזה. הווקטור AB בחרתי, האם וקטור BA הוא טוב לנו? בהחלט שהוא טוב. כל וקטור שיושב על הישר. בסדר? אז יכולתי באותה מידה לעשות הפוך, זה בעצם יהיה הפוך. כן? זה יהיה 1, 5, 3, ועוד T. 4, מינוס 3, ואחד. בסדר? כפלתי במינוס אחד. זה יהיה לשם, זה לא משנה. העיקר שהווקטור יושב על הישר. נחזור רגע עוד פעם ל-AB. שוב. אז אנחנו ביטלנו פה את הווקטור AB. בסדר? אני מראה לכם למה אפשר לעשות כמה הצגות. וכולם הם אותו אחד. אני יכול עוד וקטורים שתלויים ליניארית בווקטור AB. מה זאת אומרת? אם אני אכפול את הווקטור AB פי 2, אז אני אקבל וקטור אחר, שארוך ממנו פי 2, אבל מצביע לאותו כיוון. מה זאת אומרת? אני יכול את זה, כל אחד מהם, להכפיל במה שבא לי. הנה הנקודה, כל נקודה לישר, שוב, ועוד T, את זה בא לי להכפיל ב-2, מינוס 8, 6, מינוס 1, זה, מינוס 2, כמובן. זה עדיין אותו וקטור כיוון, כן? רק האורך שלו שונה, מה שנקרא תלויים ליניארית. למה תלויים ליניארית? זה אותו וקטור AB, רק שכפלתי אותו כפול 2. כן, הוקטור החדש הזה זה 2 כפול AB. הם תלויים ליניארית, הם נמצאים על אותו ישר, ולכן הכיוון הוא אותו כיוון. ולכן, כאשר תפתרו שאלות כאלה, אתם תראו שיש כל מיני תשובות. בסדר? כל מיני תשובות, אם לא תמיד בספר זה יהיה תואם. מה שאתם צריכים לוודא תמיד, שבחרתם נקודה על הישר, ואת הוקטור כיוון שאתם רואים בתשובות, בספר וכו',
תראו שיש ביניהם תלות ליניארית. אתם רואים, זה כפול 2, קיבלנו את זה. את זה אתם יכולים לדעת אם הוקטור שלכם זהה לוקטור בתשובות בספר. פה נקודה, בדרך כלל נקודה נתונה או דברים כאלה. בסדר? ניתן עוד דוגמה. אז הדוגמה הבאה הולכת כך. מצא הצגה פרמטרית של ציר X. הצגה פרמטרית של ציר X. בסדר? אז ציר X זה ישר, כן? ציר X זה ישר, כמובן שהוא ממשיך מפה לאינסוף ופה אינסוף. הצגה פרמטרית. אז מה אנחנו צריכים? צריכים נקודה על ציר X. אמרנו צריך נקודה ווקטור כיוון. אני אבחר נקודה שאולי נוח לעבוד איתה, 0, 0, 0, ראשית הצירים. נמצאת על ציר X? כן, אז אני בוחר את הנקודה הזו. וקטור כיוון, אנחנו צריכים וקטור שנמצא על ציר X. למשל, אם אני בוחר את הנקודה הזו, הלו, מה זה נקודה על ציר X? ה-Y של ה-0 וה-Z 0. אז אני אבחר את הנקודה הזו, 1, 0, 0. מה הוקטור הזה? כמה הוקטור הזה? ראש פחות זנב, 1 פחות 0, 0 פחות 0, 0 פחות 0. אז 1, 0, 0. מישהו אחר החליט שהוא בוחר את הוקטור הזה. נקודה 2, 0, 0, אז כמה הוקטור הזה? 2 פחות 0, 0 פחות 0, 0 פחות 0. אז אצלו זה ראה ככה, הוקטור הזה. מישהו אחר בוחר 3, את הוקטור 3, 0, 0. מישהו אחר לא בוחר את הנקודה 0, 0, 0, אלא בוחר נקודה אחרת שנמצאת. 4, 0, 0. 4, 0, 0 זה נקודה על ציר X? כן, הנה, ה-X 4, ה-Y 0 וה-Z 0. אז אתם רואים כמה הצגות? כל אחד יכול להציג את זה בצורה אחרת לחלוטין. הנה, נבחר וקטור 3, 0, 0. בסדר? אבל לרוב אנחנו נבחר מן הסתם נקודה שנוח לעבוד איתה, 0, 0, 0, זה נוח, והוקטור הזה 1, 0, 0. עכשיו כמובן שלא חייב לכתוב את זה ככה, אלא אפשר לוותר על זה ולרשום את ההצגה של ציר X בצורה הזו. 1, 0, 0, 3, 0, 0, 4, 0, 0, כל אלה וקטורים שתלויים ליניארית, אני בסך הכל כופל אותם והם יותר ארוכים, אבל הכיוון הוא על ציר X. הם יושבים על ציר X. פה אותה שאלה שאומרים לנו הצגה פרמטרית של ציר Y. ציר Y. על אותו רעיון, כל נקודה על ציר Y, כן? ה-Y שלה יש לו ערך, כלשהו, אבל ה-X וה-Z, 0. ציר Y, ה-X וה-Z, 0. אז אני אבחר נקודה על ציר Y, למשל, 0, לא נקודה, סליחה. 0, 0, 0. בסדר? למה? כי זה נוח. יכולתי לבחור איזה נקודה שאני רוצה. 0, 1, 0, 0, 2, 0, 0, 4, 0. 0, מינוס 2, 0. כל נקודה על ציר Y, אין בעיה. ווקטור? אני אבחר וקטור עוד פעם, וקטור שנוח לעבוד איתו. כלומר, 0, 1, 0. זו הנקודה, אז כמה הוקטור הזה? 0, כי פה זה ראשית, 0, 1, 0. ועוד T, 0, 1, 0. אם מישהו היה בוחר וקטור 0, 2, 0, זה היה בסדר? 0, 3, 0, 0, מינוס 4, 0, אין שום בעיה. הנה, זה נקודה פה, 0, מינוס 4, 0. מה הוקטור הזה? 0 פחות 0, מינוס 4 פחות 0, 0 פחות 0. האם יש בעיה עם זה שהוא מצביע על הצד השני? לא. זה וקטור שיושב על ציר Y, כן? וככה אנחנו יכולים לכוון את הלייזר בהתאם. הוא תמיד יהיה על הדבר הזה. הוא יושב על ציר Y. יש להם תלות ליניארית לשני הוקטורים האלה. 0, 1, 0, 0, מינוס 4, 0. העיקר שהוא יושב על הציר. שהוא יושב על הישר. וכמובן את זה על אותו רעיון, אני גם פה אבחר נקודה. 0, 0, 0, כי היא נוחה לעבוד. כמו שאמרתי לכם קודם, אפשר לא לכתוב אותה. אפשר לכתוב את זה. אז גם פה נבחר נקודה 0, 0, 0, ווקטור כיוון. וקטור כיוון? אז גם פה מן הסתם. 0, 0, 1. זו הנקודה שנמצאת על ציר Z. אז מה הוקטור הזה? 0, פחות 0, 0, פחות 1, 1, פחות 0. ועוד וקטור כיוון, T, 0, 0, 1.
ואם הייתי בוחר 0, 0, מינוס 1, זה לא היה בסדר, זה היה מצוין. וקטור כזה, אתם רואים? העיקר שהוקטור יושב על הציר. אז זהו, הצגה פרמטרית של הצירים, ציר X, ציר Y, ציר Z. ניפגש בדוגמה הבאה. אז אנחנו ממשיכים עם הדוגמאות שלנו, שדרכם אנחנו לומדים, ועכשיו נלמד מושג מסוים שקוראים לו נקודה אופיינית, או נקודה כללית. אני אסביר. הנה יש לנו הצגה פרמטרית של ישר, ואני הולך לכתוב את הנקודה האופיינית על הישר, או נקודה כללית על הישר, זה אותו דבר. שימו לב מה אני עושה. מה שאני הולך לכתוב זה נקודה שמייצגת נקודה על הישר, זו המשמעות של זה. 8 ב-X זה 8, ועוד T כפול 3, 3T. 5, ועוד T כפול מינוס 4, מינוס 4T. ואחרון 7 ועוד T כפול 5. 7 ועוד 5T. זו נקראת נקודה אופיינית, נקודה כללית של הישר הזה. מה בעצם היא עושה? היא מייצרת לנו נקודות שנמצאות על הישר. היא אומרת לנו, תגיד לי איזה T, תציב, ותקבל נקודה שנמצאת על הישר. שימו לב שחובה להציב את אותו T, גם ב-X, גם ב-Y, גם ב-Z. נזרוק סתם, למשל, T שווה 1, נקבל 11. נכון? 8 ועוד 3 כפול 1. נציב גם פה T שווה 1, זה 5 מינוס 4 כפול 1, זה 5 מינוס 4, זה 1. 7 ועוד 5 כפול 1, זה 12. הנקודה הזו נמצאת על הישר. בסדר? הנקודה הזו נמצאת על הישר. לכל T תימצא נקודה אחת ויחידה, כן? אתם רואים? הצבתי T שווה 1, לא יכולה להתקבל עוד נקודה. ולכל נקודה יש רק T 1. אז להפנים מה זה נקודה אופיינית, נקודה כללית, ובואו נראה איזה שימוש שאנחנו עושים בדבר הזה. אני צריך להשאיר את זה, כן. עכשיו שואלים אותי, האם הנקודה, בדוק, האם הנקודות האלה, A, B, נמצאות על הישר הזה? נמצאות על הישר הזה. מה שאני עושה, אני כותב נקודה כללית על הישר, נקודה אופיינית על הישר, כמו שעשינו, כמו שהסברנו. עכשיו שימו לב מה אני עושה. אני אומר, צריך להיות איזשהו T, ככה שיתקבל 11, נכון? כלומר, 8 ועוד 3T, זה אמור לתת 11, כי זה מייצג את ה-X. ומה? ו-5 מינוס 4T, מה אמור לתת לי? את 9. ו-7 ועוד 5T, אמור לתת לי מינוס 2, נכון? את ה-Z. אז בואו שימו לב, אמרנו, יש T1, כן? לכולם, T1 לכולם, לא T לזה, T לזה, T לזה. בואו נראה איזה T פה יגרום ל-X להיות 11. נקודה אופיינית, צריך למצוא את ה-T שיגרום ל-X להיות 11, ל-T להיות 11. סליחה, ל-X להיות 11. נעביר לצד שני, 11 מינוס 8 זה 3. 3T שווה 3, T שווה 1. כלומר, אם T יהיה 1, יתקבל פה 11. השאלה אם ה-T הזה יביא לנו גם 9. אותו T צריך להביא 9. בואו נראה נציב אותו. 5 פחות 4 כפול 1, לא יוצא 9, קיבלנו 1. 1 לא שווה 9, פסוק שקר. כלומר, שימו לב, זה חשוב. T, אתם רוצים שה-X יהיה 11, אז T צריך להיות 1. רק מה הבעיה? שה-T הזה לא יגרום ל-Y להיות 9. האם אני צריך לבדוק מה קורה עם Z? לא. לא משנה, גם תציבו, תראה שזה גם לא מסתדר עם זה. אבל לא, בעצם שיש T שמביא לנו את X שווה 11, אבל הוא לא מביא לנו את Y שווה 9, זה אומר שהנקודה לא נמצאת על הישר. כי אנחנו צריכים אותו T שיביא לנו 11 ב-X, 9 ב-Y ומינוס 2 ב-Z. למה הפסקתי לבדוק? כי כבר מלכתחילה הוא לא מביא לנו את ה-Y, אז אין לי טעם לבדוק אם ה-T הזה מביא לנו את ה-Z הזה. אז הנקודה A לא נמצאת על הישר הזה. בואו נבדוק את נקודה B, נראה את זה גם בעוד דרך, לאו דווקא על ידי הצבא. אז 8 ועוד 3T, מה שמייצג את X בנקודה האופיינית, צריך לתת לנו 14. אוקיי? 5 מינוס 4T צריך לתת לנו מינוס 3.
ושבע ועוד חמש T צריך לתת לנו 17. בואו נבדוק את זה, אני אעביר לצד השני, זה יוצא 3T שווה 14 פחות 8 זה 6, נחלק ב-3 קיבלנו T שווה 2. T שווה 2 יגרום לנקודה פה להיות 14, כן? 8 ועוד 3 כפול 2, זה יהיה 14. עכשיו קודם עשיתי בהצבה כדי לבדוק אם פה נקבל פסוק אמת או פסוק שקר, בסדר? אם נקבל פסוק אמת אני אמשיך לבדוק את זה פה. אבל יש עוד דרך נוספת, לא ביג דיל, לא עניין גדול, פשוט לפתור את המשוואה הזו. מינוס 4T עובר לצד שני זה 4T, מינוס 3 עובר בפלוס, 5 ועוד 3 זה 8, נחלק ב-4, T שווה 2, T שווה 2. כלומר, כדי שיהיה פה 14, צריך שתהיה 2. כדי שפה יהיה Y מינוס 3, צריך שתהיה 2. זה טוב, בוא נפתור גם פה. איזה T יגרום ל-Z להיות 17. נעביר לצד שני 5T שווה 10, נחלק ב-5, T שווה 2. כלומר, T שווה 2 יגרום ל-X להיות 14, ל-Y מינוס 3 ול-Z להיות 17, ולכן הנקודה הזו B כן נמצאת על הישר הזה. בסדר? כן נמצאת על הישר הזה. נמשיך לדוגמה הבאה. אנחנו עושים עוד דוגמה ולומדים תוך כדי הדוגמאות האלה, בסדר? נתונות 3 נקודות A, B, C. הוכח כי הנקודות נמצאות על ישר 1. הנקודות הן A, 2, מינוס 2, 15, B, מינוס 4, 7, 3, מינוס 8, 13, מינוס 5. בסדר? אני אראה את זה בשתי דרכים. אוקיי, הנקודות נמצאות על ישר 1. בואו נראה. אני אסמן באופן, הנה ישר, נקודה A ו-C. נכון? נקודה A ו-C בהכרח נמצאות על ישר 1, נכון? בין שתי נקודות עובר ישר 1. אז A ו-C נמצאות על ישר 1. אנחנו נבטא, נמצא את ההצגה הפרמטרית שלו, ונראה דרך ההצגה הפרמטרית אם נקודה B נמצאת על AC. כלומר, הוכח, אנחנו נראה שנקודה B נמצאת על הישר הזה. אז בואו נבטא, נעשה הצגה פרמטרית של AC. איך אמרנו? עושים הצגה פרמטרית. נקודה על הישר, בואו נבחר את נקודה A, לא משנה, A או C, כרגע B זה בצד, B בצד, אנחנו מבטאים את הישר ש-AC נמצא עליו. אז נבחר נקודה על הישר, 2 מינוס 2 ו-15, ועוד T, בדרך כלל T, דרך אגב, אפשר להשתמש ב-S, M, כל מיני דברים, כל מיני פרמטרים אחרים, לא חייב רק T, אבל לרוב נפגוש את T. ואת הוקטור AC, נכון? אמרנו, כדי לבטא בהצגה פרמטרית משוואת ישר, אז צריך נקודה על הישר ווקטור כיוון. אז נבחר את הוקטור AC. כמובן שאפשר גם CA. AC, אז ראש פחות זנב. מינוס 8, מינוס 2 זה מינוס 10. 13, מינוס מינוס 2 זה פלוס, זה 15. ומינוס 5. מינוס 15 זה מינוס 20. כמובן שעם הוקטור הזה אפשר לשחק. לדוגמה, אני יכול לחלק אותו ב-2, או לחלק אותו ב-5 למשל, ואז זה יהיה מינוס 2, 3, מינוס 4. שוב, מה שעשינו בתחילת השיעור, שבעצם, אתם רואים, אני מחלק, כופל בחצי, או מחלק ב-5, או כל מיני דברים כאלה, אני מקבל עדיין וקטור עם אותו כיוון. אמנם לא אותו אורך, אבל אותו כיוון, הוא עדיין יצפיע ככה על הישר. הוא עדיין, הוקטור הזה נמצא על הישר. זה מה שחשוב. דרך אגב, כשאנחנו אומרים כיוון, הכוונה שהוקטור נמצא על הישר ואומר את המיקום של הישר. בסדר? זה לא אומר שהוא, כאילו, זה לא משנה אם זה לשם או לשם, כל עוד זה על הישר. לדוגמה, שיניתי את זה, אז אני אכפול את זה במינוס 1 למשל. אני אקבל 2, מינוס 3, 4. זה עדיין וקטור כיוון. ככה, וקטור כיוון, אבל הוא נמצא על הישר. נקודה ועל הישר. נקודה ווקטור שנמצא על הישר. טוב. עכשיו, בשלב הבא אני רוצה לבדוק אם הנקודה B נמצאת על הישר הזה. אז מה אנחנו עושים? עושים נקודה אופיינית על הישר. איך עושים נקודה אופיינית על הישר? ככה. 2 ועוד T כפול מינוס 10 זה מינוס 10 T. מינוס 2 ועוד T כפול 15.
וה-Z 15, ועוד T כפול מינוס 20, אז זה מינוס 20T. זו נקודה אופיינית, נקודה כללית על הישר. אנחנו רוצים לבדוק אם נקודה B, או להוכיח שנקודה B אכן נמצאת על הישר הזה. אז אמרנו, יש T שאמור לקיים את זה, את זה ואת זה. בואו נראה. בעצם 2 מינוס 10T זה נקודה אופיינית, זה ה-X. אנחנו מצפים שאתה תהיה מינוס 4. ה-Y זה מינוס 2 ועוד 15T. אתה צריך להיות 7 ו-15 מינוס 20T, אתה צריך להיות 3. אז זה Z של B. בואו נפתור את זה, נעביר 10T לצד שני, זה עובר לפה, 6, T שווה 6 חלקי 10, נחלק ל-2, זה 3 חמישיות. אותו T צריך לתת 7, ואותו T צריך לתת 3, Z 3. אם הוא לא נותן, אז הנקודה הזו לא נמצאת על הישר. אז אפשר לבדוק בשתי דרכים, או לפתור את זה, אני אראה את זה פה, פשוט לפתור, נכון? זה 15T שווה 9, העברתי לצד שני. 9 חלקי 15, אם נצמצם, זה יהיה 3 וזה יהיה 5. 3 חמישיות, יופי. גם פה צריך להיות 3 חמישיות. אם לא יהיה 3 חמישיות, אז הנקודה הזו לא נמצאת על הישר הזה. אבל אמרו, תוכיח שהיא נמצאת על הישר, אז כנראה גם זה צריך לתת 3 חמישיות. אני אראה לכם עוד בדיקה שאני עושה במקום לפתור, זה להציב. 15 מינוס 20 כפול 3 חמישיות, נכון? נצמצם, זה 4, זה 12, 15 פחות 12 זה 3, קיבלנו פסוק אמת, 3 שווה 3. אז 3 חמישיות, כן, יגרום ל-B, לנקודה הזו להיות מינוס 4, 7, 3, כלומר הנקודה B נמצאת על הישר הזה. כמו שאמרנו, לכל נקודה יש T1, ולכל T יש נקודה 1. T שווה 3 חמישיות, זה מראה שהנקודה נמצאת על הישר הזה. עכשיו אני אראה בדרך נוספת. תראו. אני אבטא את הוקטור, או נוסיף את זה חזרה, AC, את הוקטור AC. הוקטור AC, ביטאנו אותו לפני זה, זה זה, נכון? AC. אז בואו נרשום. AC זה מינוס 10, 15, מינוס 20. בואו נבטא את הוקטור AB. אני שם את B פה, האם זה בהכרח אומר ש-B נמצאת פה? בקטע AC, אולי היא נמצאת מעבר ל-C, אולי לפני A, פה, בסדר? אבל אני, לא, זה לא חשוב לצורך העניין, אני מבטא את הוקטור AB, ראש פחות זנב, סוף פחות התחלה, שווה. מינוס 4 מינוס 2 זה מינוס 6. 7 מינוס מינוס 2 זה 9. 3 מינוס 15 זה מינוס 12. אנחנו יודעים, כן, אנחנו יודעים שהווקטורים A, C ו-AB יש להם אותה נקודת מוצא, A. אם אני אראה שיש ביניהם תלות ליניארית, כן, תלות ליניארית, תמיד שיש תלות ליניארית, זאת אומרת שהישרים או מקבילים או נמצאים על אותו ישר. אז אני אראה שיש ביניהם תלות ליניארית, היות ויש להם אותו נקודת מוצא, אז הם לא מקבילים אלא על אותו ישר, נמצאות על אותו ישר, ואז הוכחה שכל הנקודות ABC נמצאות על ישר אחד. אז איך נבדוק אם יש תלות ליניארית? תלות ליניארית זה למשל ש-AB יתקבל אם אני כופל את הוקטור AC, כופל את הוקטור AC באיזשהו פרמטר. אם AB מתקבל על ידי זה שאני כופל את AC באיזשהו פרמטר, אז זה אומר שיש ביניהם תלות ליניארית. זה אומר שיש להם תלות ליניארית, הם נמצאים על אותו ישר כי יש להם את אותו מוצא, וזה מה שביקשו שנוכיח. טוב, אז בעצם בוא נציב פה, זה מינוס 6, T מינוס 12. שווה לאיזשהו T, אני צריך למצוא, כפול AC. מינוס 10, 15, מינוס 20. אז אני לוקח, אני אומר, מינוס 6, צריך להתקבל על ידי T כפול מינוס 10. נחלק במינוס 10, קיבלתי ש-T שווה 3 חמישיות. אוקיי, אני בודק אם יש תלות ליניארית. 3 חמישיות גורם לזה, בוא נראה. נראה אם נקבל 9.
9 שווה ל-T כפול 15 T. 15 כפול T, סליחה. ה-T הזה, שהיה לנו 3 חמישיות, בוא נראה אם הוא מביא לנו גם את זה. נציב פה כפול 3 חמישיות. זה 3, 3 כפול 3, 9. אז גם זה, עם 3 חמישיות, נותן לנו את זה. בוא נראה אם T כפול מינוס 20, נותן לנו את מינוס 12. בוא נראה T כפול 3 חמישיות, זה וזה מצמצם, זה 4, מינוס 4 כפול 3, זה שווה מינוס 12. אז זה טוב. בעצם מצאתי תלות ליניארית, אני יכול להחליף את ה-T, מצאתי את T, 3 חמישיות. אם כופלים את AC ב-3 חמישיות, מקבלים את AB, זה מה שראיתי עכשיו. זאת אומרת, כמו שאמרנו, יש להם תלות ליניארית, AA, אז הם על אותו ישר, וזה מה שביקשו שנוכיח. כן, אני אוסיף פה איזה סעיף. האם הנקודה B נמצאת על AC? האם הנקודה B נמצאת על AC? מה ההסבר הזה, אתם רואים בדרך השנייה, אנחנו כן יכולים להבין שכן. בדרך הראשונה שהוכחנו שהנקודה B נמצאת על הישר AC, אי אפשר היה להוכיח את זה. אבל פה כן רואים, האם נמצאת על הקטע AC, זה הקטע AC, כן? קטע סגור, AC. האם היא נמצאת על הקטע AC? כן. כי קודם כל AB ו-AC מצביעות לאותו כיוון, מצביעים לאותו כיוון הוקטורים, נכון? AB מתקבל הוא 3 חמישיות מ-AC, האורך שלו 3 חמישיות מ-AC, ולכן נקודה B, איפה תימצא פה? אם זה היה, ה-T הזה היה יותר מאחד, אז היא הייתה נמצאת פה. אם ה-T הזה היה מינוס, אז היא הייתה נמצאת פה. משמאל ל, נקרא לזה משמאל, פה, משמאל ל-A. אז זה מוכיח שהנקודה B נמצאת על AC. אפילו אפשר להוסיף סעיף, באיזה יחס היא מחלקת את הקטע AC? AB, 3 חמישיות מ-AC. זה כבר לא קשור להצגה פרמטרית של הישר, פשוט כל פעם לחדד את הדברים. באיזה יחס היא מחלקת? אז בואו נראה. אם AB היא 3 חמישיות מ-AC, אז זה 3 חלקים, וזה 5, נכון? 3 חמישיות היא 3 חמישיות מ-AC, אז AC זה 5, ו-AB זה 3. כלומר, BC זה 2 חלקים. ולכן נקודה B מחלקת את הקטע הזה ביחס של 3 ל-2. אז עשיתי פה כמה סעיפים. הוכחנו שהנקודות ABC על אותו ישר, הראינו שהנקודה B נמצאת על הקטע AC, ראינו גם באיזה יחס היא מחלקת. בסדר? מקבלים לאט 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 כלים מתקדמים ומקצועיים להמשך השאלות. נעבור לדוגמה הבאה. בואו ניקח עוד דוגמה עם נקודה אופיינית, נקודה כללית על ישר. והצגה פרמטרית של הישר. נתון הישר הזה, 5, 9, 21 פלוס T, 1, 3, 7. מצא את נקודת החיתוך של הישר עם ציר X. חיתוך של הישר עם ציר X. אז לא חשוב איך נראה הישר, באמת זה לא חשוב, אבל הישר הזה איכשהו חותך את ציר X. הוא עובר בציר X. אנחנו צריכים לדעת שכל נקודה על ציר X, כל נקודה על ציר X, ה-Y של ה-0, וה-Z של ה-0. כל נקודה על ציר X, ה-Y 0 וה-Z 0. אז אנחנו מחפשים נקודה, את החיתוך של הישר עם ציר X. את הנקודה הזו. בואו נבטא נקודה אופיינית על הישר הזה. את זה אנחנו כבר יודעים, נכון? 5 ועוד 1 כפול T. אחר כך 9 ועוד 3 T. 9 ועוד 3T ו-21 ועוד 7T. 21 ועוד 7T. אנחנו יודעים שה-Z צריך להיות 0. הנה ה-Z צריך להיות 0. בואו נראה איזה T יגרום ל-Z להיות 0. 21 ועוד 7T שווה 0. אם נפתור את זה נקבל T שווה מינוס 3. אותו T צריך לגרום גם ל-Y להיות 0. אותו T צריך לגרום גם ל-Y להיות 0. בואו נראה אם זה אותו T. אם לא, יש לנו בעיה. נפתור וקיבלנו T שווה מינוס 3. כלומר, T שווה 3 יגרום גם לזה להיות 0 וגם לזה להיות 0. כלומר, מצאנו את ה-T שלנו. עכשיו נמצא את ה-X. 5 ועוד מינוס 3 זה 2. אז הנקודה היא 2, 0, 0. אם לא היינו מוצאים T שמאפס T1
ערך של T1 שמאפס גם את Z וגם את Y, זה אומר שהישר לא חותך את ציר X, כי אי אפשר למצוא משהו, T1, שיאפס את שניהם. כן? לכל נקודה יש T1 ויחיד. האם הישר חותך את ציר Y? האם הישר שלנו, ממשיכים לעבוד איתו, חותך את ציר Y? אוקיי, אז כמו שאמרנו, חיתוך את ציר Y וכו' וכו'. חיתוך עם ציר Y, אנחנו יודעים ש-X0 ו-Z0. אז על אותו עיקרון, בוא נחפש מה יגרום ל-Z להיות 0. את זה עשינו קודם, נכון? קיבלנו T שווה מינוס 3. בוא נראה אם ה-T הזה גם גורם ל-X להיות 0. כן? 5 ועוד T גם צריך להיות 0. או שפותרים את זה, או שמציבים. 5 מינוס 3 זה 2, 2 לא שווה ל-0. פסוק שקר, ולכן T שווה מינוס 3 לא מאפס את זה. מה שמאפס את זה זה T שווה מינוס 5. כלומר, T שווה מינוס 5 מאפס את זה, ואת זה מאפס T מינוס 3. ולכן אין לנו T1, ערך של T1, שיאפס גם את Z וגם את X. ולכן הישר הזה לא חותך את ציר Y. נעבור לדוגמה הבאה. נתון הישר הזה, 3 מינוס 2, 4, T2, 1, מינוס 2. אוקיי, מצא את הנקודות על הישר, שמרחקן מהנקודה A, 3 מינוס 2, 4, הוא 6. אני לא יודע איך הישר נראה, אבל לא חשוב, יש פה איזה ישר. מצא נקודות על הישר, שמרחקן מהנקודה A, A איפשהו פה, לא חשוב, 3 מינוס 2, 4, למצוא נקודות על הישר שמרחקן מהנקודה A שווה 6. הנה, לדוגמה נקודה כזו, נקרא לה B, מרחקה מהנקודה A שווה 6. אמרו נקודות, אני אתמקד בנקודה אחת, אני לא יודע, אולי נקודה שנייה פה, נכון? יכולה להיות נקודה שנייה פה, תכף אנחנו נדבר על זה בסוף. אבל אמרו נקודות, אז כנראה יש 2, אבל זה לא אומר שאני צריך לחשוב יותר מדי. אני מתלבש על נקודה אחת, על הישר, שמרחקה מהנקודה A, שווה 6. אני אפתור, ואני אמור לקבל כנראה שתי נקודות או יותר, לא יודע. בסדר? 2. אבל לא צריך להקדיש לזה יותר מדי מחשבה איך זה נראה וכו' וכו'. אז בואו נראה. הנקודה הזו נמצאת על הישר הזה. נקודה אופיינית לישר זה 3 ועוד 2 T, מינוס 2 ועוד T, כן, T כפול 1, ו-4 מינוס 2 T. זו נקודה אופיינית על הישר, מייצגת. אנחנו מחפשים נקודה על הישר, זו נקודה לישר, שהמרחק שלו מפה לפה, מנקודה A שווה 6. אז אנחנו יודעים לעשות מרחק בין שתי נקודות, את זה למדנו. עושים X פחות X, 3 ועוד 2 T פחות 3 בריבוע, ועוד Y פחות Y, מינוס 2 T, מינוס 2 ועוד T, מינוס 2 בריבוע, ועוד Y פחות Y, 4, מינוס 2 T, מינוס 4 בריבוע. וכל זה שורש, וזה צריך להיות שווה ל-6. שימו לב מה קורה פה, 3 ו-3 נופלים, 3 מינוס 3, נשאר פה 2 T בריבוע. ועוד, פה מינוס מינוס זה נהיה פלוס, אז 2 ו-2 ומינוס 2 נפלו, נשאר T בריבוע. ועוד, 4 ומינוס 4 נפל, נשארנו עם מינוס 2 T בריבוע. שווה 6, שורש. אוקיי, זה 4 T בריבוע, ועוד T בריבוע, ועוד 4 T בריבוע, שווה 6, זה 9 T בריבוע, שווה 6, שורש. אפשר להוציא שורש, רק מה? להיזהר, להיזהר. יש פה פלוס, מינוס, אז צריך להיזהר לדבר, מה הדבר הזה. אני אעשה את זה בעלה בריבוע. נקבל 9T, נכון? ריבוע והשורש מתבטלים, שווה 36, 9T בריבוע, כן הוא הריבוע הזה והשורש הזה. נחלק ב-9T בריבוע שווה 4, T שווה פלוס מינוס 2. אבל להקפיד ולא לשכוח שאחרי שפותרים משוואה ומעלים
את האגפים בריבוע, לבדוק אם הפתרונות שלנו טובים על ידי הצבא בביטוי לפני שאלינו בריבוע, כן? בביטוי הזה. תציבו, תראו שזה בסדר. גם ככה באמת אמרו נקודות, אז אנחנו צריכים לקבל שתי תשובות. אבל לא לשכוח לעשות את הבדיקה הזו, לראות שהכל בסדר. 9 כפול 2 בריבוע זה 36, או 36 זה 6, כנ"ל עם המינוס 2. אז מצאתי שתי אפשרויות של T. לפי T שווה 2, מה תהיה הנקודה? הולכים לפה ומציבים. 3, 2 כפול 2, 4, ועוד 3, 7. מינוס 2 ועוד 2 זה 0. 4 מינוס 2 כפול 2 זה 4, 4 פחות 4 זה 0. אז הנקודה היא 7, 0, 0. ולפי T שווה מינוס 2, מה נקבל? 2 כפול מינוס 2 מינוס 4, ועוד 3 זה מינוס 1. מינוס 2 מינוס 2 זה מינוס 4. מינוס 2 כפול מינוס 2 זה 4, ועוד 4, 8. אלה שתי הנקודות שמרחקן, מהנקודה A, שתי נקודות שנמצאות על הישר הזה, שמרחקן מנקודה A זה 6 יחידות. עכשיו, מה אני אמרתי שאני אסתכל רגע? ראיתם שסרטטתי את זה? זהו, מצאנו את התשובות. ראיתם שסרטטתי את זה? אבל תראו, זה הישר. מה אני קולט? שהנקודה A היא נמצאת על הישר. 3 מינוס 2, 4. הנה, הלא זה מייצג נקודה על הישר. אז נקודה A נמצאת פה. אז כמובן שיהיו לה שתי אפשרויות. נקודה אחת שנמצאת מימין, ונקודה אחת שנמצאת משמאל. שמתם לב, היא נמצאת על הישר. ולכן זה לא היה כמו הסרטוט הזה, כאילו כמו שלכאורה חשבנו, A, B, A, C, אלא זה המרחק 6, וזה המרחק 6. ככה זה במציאות, אבל כמו שראיתם, לא צריך לעשות אבחונים. גם אם אני חושב ככה, הולכים, בונים את המשוואות כמו שצריך, ומגיעים לאותה תשובה. אנחנו לקראת שתי דוגמאות אחרונות ומסכמות, וסיימנו את הנושא הזה שהוא מאוד חשוב. אז עוד שתי דוגמאות אחרונות, וסיימנו את השיעור הזה, זה היה חשוב השיעור הזה, בסדר? בואו נראה, המרובע ABCD הוא מקבילית. הקודקודים B זה 3, 8, מינוס 3, ו-C זה 0, 9, 8. הקודקוד A נמצא על הישר הזה, מינוס 3, 5, מינוס 10, 2, מינוס 1, 3. ו-D, הקודקוד D על הישר הזה, 3, 5, 7, M, 5, 1, 0. מצא את A ואת D. הקודקודים, כמובן. אז בואו נראה. אני אסרטט פה רגע מקבילית. יש לנו A, B, C, D. אני יודע ש... טוב, B ו-C זה הקודקודים ידועים. אני יודע ש... A נמצאת על הישר הזה. האם זה הישר הזה? AB? אולי זה הישר AD? או אולי זה לא צריך לעניין אותי בכלל? הרבה פעמים גם תסתכלו, גם שלמדנו אנליטית, קצת ח' אולי ת', שיש נקודה על ישר, לא תמיד חשוב לנו. בעצם אנליטית י' ב', אתם ב' ב'. לא חשוב לנו שנקודה נמצאת. זה ברגע שנמצאת על ישר, אני יכול לבטא אותה, בסדר? אז הנקודה A נמצאת על הישר הזה. כנ"ל גם D נמצאת על איזשהו ישר. היות והנקודה A נמצאת על הישר הזה, אז בעצם אפשר לאפיין אותה, כן? לאפיין אותה בצורה הבאה, נקודה אופיינית על הישר הזה. איך נראית נקודה A בעצם? מינוס 3, נקודה אופיינית, כן? מינוס 3 ועוד שני T. 5 מינוס T ומינוס 10 מינוס, פלוס 3T, מינוס 10 פלוס 3T. זה נקודה אופיינית והיא מייצגת את A. מינוס 10 ועוד 3T. נקודה D נמצאת על הישר הזה. מה הנקודה האופיינית לישר הזה? זה 3 ועוד 5M, 5 ועוד 1M, 7 ועוד M כפול 0, אז זה 7. עכשיו שימו לב. אני יודע שבמקבילית צלעות נגדיות שוות ומקבילות. אם אני מראה ש... כן, זה מקבילית. צלעות נגדיות שוות ומקבילות.
מה זה אומר אם אני אומר הוקטור BC שווה לוקטור AD? וקטור BC שווה לוקטור AD, זאת אומרת שהם שווים בכיוון, הם באותו כיוון, מקבילים זה לזה, ובאותו גודל. שוב, שאומרים שהוקטור BC שווה לוקטור AD, אז אותו כיוון ואותו אורך, ואותו אורך. וזה מה שאנחנו רוצים פה, אם זו מקבילית, אז אני יודע שהוקטור AD שווה לוקטור BC. הם באותו כיוון, מקבילים, ואותו אורך, צלעות נגדיות שוות. בואו נבטא את הוקטור BC. ראש פחות זנב, איפה זה? BC? BC. אז C פחות B, נכון? אז BC זה, נעשה, 0 פחות 3 זה מינוס 3, 9 מינוס 8 זה 1, ו-8 מינוס מינוס 3 זה 11. זה הוקטור BC. בואו נבטא את הוקטור AD. AD, D פחות A. 3 ועוד 5, אולי נרשום את זה בצד ואז אני ארשום פה. זה 3, X פחות X, נכון? 3 ועוד 5, M. פחות זה, פחות מינוס 3 ועוד 2 T. זה 3 ועוד 5, M, פלוס 3, מינוס 2 T. אז זה 5, M, אני רושם. 5, M, מינוס 2 T. פלוס 6. הלאה. אנחנו מבטאים את הוקטור AD. עכשיו עם ה-Y. 5M פחות זה. בואו נרשום. 5 ועוד M. מינוס זה. זה מינוס 5 מינוס T. זה 5 ועוד M. מינוס 5 פלוס T. 5 ומינוס 5 זה נשאר M ועוד T. אז זה M ועוד T. ונעבור לפה, 7 מינוס זה. אז בואו נרשום כבר ישר, 7 מינוס מינוס 10 זה פלוס 10, ומינוס 3T מינוס 3T זה 17 פחות 3T. ביטלנו את הוקטור BC, ביטלנו את הוקטור AD. אם וקטורים שווים, מה אמרנו? אם הוקטורים שווים, רגע נראה שאני לא צריך פה... לא, זה נקודה D, אז נשאיר את זה לאחר כך. אם הוקטורים שווים, אז זה צריך להיות שווה לזה, זה צריך להיות שווה לזה, וזה צריך להיות שווה לזה. בואו נרשום. רגע, אוקיי. אז בואו נראה. 5M מינוס 2T פלוס 6, זה צריך להיות שווה למינוס 3. הלאה, המשוואה הבאה, איפה זה? זה, M ועוד T צריך להיות שווה לאחד, לזה. ויש לנו 17 מינוס 3T, זה 17 מינוס 3T צריך להיות שווה ל-11. נסתכל רגע במשוואות, במקום להתחיל בראשונה, אני מסתכל שהמשוואה הזו היא הכי פשוטה, יש בה רק T. אני אעביר את זה לצד השני, זה 3T, ופה יהיה 17 פחות 11 זה 6, 6 לחלק 3, T שווה 2. T שווה 2, זה הפתרון של המשוואה הזו, זה מה שיגרום לזה להיות שווה לזה. עכשיו אני אלך למשוואה הזו, איפה היא? זו. זו המשוואה האחרונה, אני אלך לזו, נציב בה את T. M ועוד 2 שווה 1, M שווה מינוס 1. מצאנו את T ואת M שיגרמו. לזה ולזה להיות שווים זה לזה. בואו נראה שאכן הוא מקיים גם את המשוואה הזו. חובה לראות אם זה גם מקיים את זה. נציב, 5 כפול M זה 5 כפול מינוס 1 זה מינוס 5, מינוס 2 כפול 2 זה מינוס 4, ועוד 6. זה מינוס 9 ועוד 6 זה שווה מינוס 3, פסוק אמת, ולכן M מינוס 1 T שווה 2 זה פתרון של שלושת המשוואות האלה. כלומר, מצאנו את T ואת M שיגרמו לזה להיות שווה לזה, זה להיות שווה לזה, זה להיות שווה לזה, במילים אחרות ש-AD יהיה שווה ל-BC. זהו, אם מצאנו, נוכל להציב ולמצוא את הקודקודים. A זה מינוס 3 ועוד 2 כפול 2, זה 1, 4 מינוס 3. 5 מינוס T זה 5 פחות 2 זה 3. מינוס 10 ועוד 3, רגע, כן.
מינוס 10 ועוד 3 כפול 2, מינוס 10 ועוד 6 זה מינוס 4. זה A. לגבי D אנחנו צריכים את M. 3, M זה מינוס 5, מינוס 1 זה מינוס 5, זה מינוס 2. 5, מינוס 1 זה 4 ו-7. מצאנו את הקודקודים של המקבילית A ו-D. מינוס 2, 4, 7. יופי, 1, 3 ומינוס 4. נעבור דוגמה אחרונה וסיימנו את השיעור. נתונה משוואה אלגברית של ישר במישור. y שווה 2x ועוד 6, כמו שאנחנו מכירים. מצא את ההצגה הפרמטרית של הישר. כן, בשביל למצוא הצגה פרמטרית של ישר, אנחנו צריכים נקודה על הישר, ועוד פרמטר כפול וקטור כיוון. את הישר הזה אנחנו לא קשה לסרטט אותו, נכון? זה y וזה x. חיתוך עם ציר y נציב x שווה 0, זה 0.6. חיתוך עם ציר x, אני אציב y שווה 0 ואני אפתור. מינוס 6, חלק 2 זה מינוס 3. מינוס 3, 0. אז מצאתי שתי נקודות על הישר הזה, אז כדי לבטא אותו בהצגה פרמטרית, אני צריך נקודה על הישר, אז זה לא משנה. אני יכול להיות 0.6, מינוס 3, 0, או איזה נקודה שאני רוצה. סתם, אני זרוק x שווה 5, 2 כפול 5, 10, ועוד 6, 16. אז זו יכולה להיות הנקודה פה. לא משנה, העיקר שהנקודה על הישר. ווקטור כיוון. וקטור כיוון, הנה יש לנו שתי נקודות, נעשה 6 פחות 0 ו-0 מינוס 3. 0 מינוס מינוס 3 זה 3, 6 פחות 0, 6. הצגה פרמטרית של הישר הזה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אדע לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.